אצילות זה עולם ששייך לספירות, בריאה עולם של הנשמות, מתחתיו עולם יצירה זה עולם של המלאכים, ועולם העשייה זה עולם שלנו. אז פה שאומר בגוד דינרא תקיפא, הכוונה מדבר על מה? לפי המקדש מלך זה עולם הבריאה. מה שנקראת דינרא תקיפא, נראה לומר לפי שהבריאה יסוד הבינה דמינה דינים מתערים. למה תקיפא? בגלל שזה עולם הבריאה ששם הדין מתחיל כנגד הבינה, כנגד ספירת הבינה, אימה. מה שנקראת בשם רקיעת תמירה. למה זה רקיעת תמירה? רקיע תמיר, לפי ששם מסתתרת נוקבה דאצילות. אז לכן היא תמירה. למה תמירה? כי שם אני מסתתרת הנוק דאצילות. המלכות דאצילות הופכת להיות כתר דבריאה. היא פנימית. כן. יפה. אך היית רזה לחכימים בגוד דינרא תקיפא רקיעת תמירה, היא תחלה חדד יקרא היכל האהבה. יש שם בעולם הבריאה היכל אחד שהוא נקרא היכל האהבה, שזה כנגד ספירת הכתר, ספירת החסד, של הבריאה. יש 7 היכלות. 7 היכלות. מי יודע מה הם 7 היכלות? לבנת הספיר. אהבה. בואו נתחיל מהחסד. החסד זה? אהבה. אחר כך גבורה, מה זה? היכל. זכות. אחר כך תפארת, מה זה? זה הוא יודע. אני לא זוכר מותק, אני צדק את הכדורים. לא בקציצות. לא יודעים, בקיצור. בכלל הרצון. רצון, מה, לא לומדים זוהר? אחר כך נצר ועוד? לימוד תורה. משהו בסידור. נוגה? עוד לימוד לבנת הספר זה יסוד ומלכות. עוד זה רצון. עשם השמיים לתואר. איי. זה רק מראה שאתם לא מכוונים. צריך לכוון. כל פעם שאתה מכוון אתה מעלה עוד אחד. צריך לכוון. אולי שבוע הבא נעשה קצת הכנה לפסח. מה אתה אומר? כדאי נעשה. כן. אולי לכוון לפסח. למה לא? נלמד אתכם כמה דברים, תכוונו. כן? יש לי את זה של דינה של הרב דינה. זה טוב. זה טוב, תחלק לכולם, צלם את זה. תחלק לכולם, נעשה לכם ככה איזה ויש על הסדר. ושבוע לאחר מכן, אם ירצה השם, נעשה גם העומר. נעשה ספירת העומר, נראה לכם איך מכוונים, לפחות את הדברים המינימליים. וזה כדאי, זה רווח חוקי. הלאה. אפשר לצלם של הרב דינה? בטח, הוא לא עד רבה, הוא ישמח, בטח, הוא ישמח, הוא אפילו הצדיק. זה לא שאתה עכשיו בוחר את זה, בשביל חברי השיעור. ותמד אינו גנזים תמירים, הם האוצרות המזומנים לצדיקים לעתיד לבוא בזמן תחיית המתים, כדמסיים מעשה למחכה לו. בואו נקרא קצת מהזוהר למעלה. כן. היכל החדד יקרא היכל אהבה ותמן אינו גנזים תמירים בכל נשיקין דרחים ודמלכה אינום תמן. זה ההיכל הזה של האהבה, שם נעשה כל הנשיקות של האהבה של המלך העליון נעשות שם. מה זה אומר? מה זה אומר? איזה חבוב, חוב. זעל וחוב מחבת. ואינו נשמתין רחימן דמלכה אלאים תמן, והנשמות האהובות של המלך עולות לשם. כיוון דמלכה על באי וחלד ומלכה תמן, ברגע שהמלך הולך בהיכל הזה נכנס שמה, כתיב וישק יעקב לרחל וקודשה ברכוש תקח תמן לעין נשמתה קדישה, קדים מיד, מקדים אותה ונשיק לה וגפיף לה, מנשק את הנשמה, מחבק אותה וסליק לה בהדה ועולה, מעלה אותה את הנשמה איתו משתעשע בה וזהו הפירוש, כמשפט הבנות יעשה לה. זה הכוונה, הוא לוקח אותה שם למעלה, איזה שעשועים, איזה עדן עליון, איזה תענוג שאין השכל יכול בכלל לתפוס בזמן שהוא לובש לחומר. כדינה דאבא עביד לברתי די חביבה לגבי איך אבא לוקח את הבת שלו, הילדה שלו, ככה נגיד גיל 3 כזה, זה הגיל הכי מתוק, איך הוא לוקח אותה, ממה, תגידי בבא, תגידי זה, מחבק אותה, נשק אותה, משחק איתה ככה, הנה אומר, כדינה, כמו דאבא, אבא, עביד לברתי, עושה לביתו די חביבה לגבי, שהיא אהובה עליו,
תנשיק לה וגפיף לה ויעיב לה מתנן, נשק אותה, מחבק אותה, נותן לה סוכריה, נותן לה מתנות, שהאמא לא תראה, לא נורא, תן לה, יאללה. רוצה לראות את השמחה? כך קודשה בריחו. ככה הקדוש ברוך הוא, אבי דנשמתה, השתבח, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, כמה אנחנו יקרים אליו יתברך. זכאה בכל יומה. כמה דכתיב כמשפט הבנות יעשה לה, היינו דכתיב יעשה לה מחכה לו. כמה דהי ברתה שלימת עשייה בה, יעלמה. למי הקדוש ברוך הוא עושה את זה? יעשה לה מחכה לו, למי שמחכה לו, למי שאוהב אותו, למי שמשתוקק אליו, למי שרוצה בקרבתו. אז הקדוש ברוך הוא גם רוצה בקרבתו בחזרה, מידה כנגד מידה. אז ברגע שאדם הוא עושה את העבודה שלו בעולם הזה כמו שצריך, כמה דהי ברתה שלימת עשייה בה, יעלמה. אני לא אומר חבר'ה שלא תחשבו, שלא תיכנסו לצער חס ושלום, שתחשבו שזה מדובר רק על מי שיושב בישיבה ולומד תורה, ורק מי שיש לו כובע גדול וזקן, ומעין עם שתי כפתורים מאחורה, בכלל לא. כל הדמיונות הללו זה גם כן הכל מצד עולם השקר. אתה רואה את זה ככה, זה לא אומר שום דבר, זה איך אתה עם הקדוש ברוך הוא באמת. האם אתה יכול להרים עיניים לשמיים ולהגיד לקדוש ברוך הוא בכנות ובאמיתות, ריבונו של עולם, אני ואתה בסדר. אני יודע שאני בסדר איתך. אתה יכול לעשות את זה. אם אתה יכול לעשות את זה, תדע לך אתה צדיק גמור. ולא משנה אם יש לך זקן או אין לך זקן, כי הזקן לא אומר שום דבר. איך אבא של הרב מוצפי חכם סלמן היה אומר, עדיף שתהיה יהודי בלי זקן מאשר זקן בלי יהודי. למה זקן בלי יהודי זה הרבה יותר חמור. זה איך אתה מרים עיניים לשמיים, ובלב שלך אתה נקי עם השם. פה אתה נקי איתו באמת. אל תשלה את עצמך, אתה לא יכול לעשות עבירות ולהיות נקי עם השם. צריך לשמור מצוות. צריך אדם לשמור מצוות. אבל זה לא אומר שאתה צריך להיות בבסלי, כי אתה לא בבסלי. יא חביבי, תהיה בגובה שלך, תהיה סחי. מבקשים ממך לעשות את מה שאתה שייך בך לעשות. לאט לאט, עם הזמן, כן, תרצה להתקדם, זה למה לא. אבל זה הנקודה החשובה שאדם צריך לדעת. זה לא, אל תסתכל על החיצוניות. זה קיום מצוות כפשוטו, זה שבת, זה תפילין, זה תפילה, זה צדקה. זה לימוד תורה כל יום, קביעת עקבים לתורה, אלה הדברים. אבל בן אדם... אפילו חוק לישראל. אפילו חוק לישראל, כן. חוק לישראל, אתה יודע מה? אתה יודע מה זה חוק לישראל? אנחנו עושים פה בו משהו. או למי שלומד חוק לישראל על הסדר כמו שצריך. אני שם, זה משהו, מה אתה מדבר? שם לימוד. תראה מה כותב החידה הקדוש על חוק לישראל. לא יאומן. מתקן את הנרנחי שלו. הבן איש חי אומר מתקן את הנרנחי שלו. מה? מתקן את הנשמה, זוכר לחלקים. בפרט שנותנים את זה עם תפילין עליכם. אחרי התפילה יש לא להוריד תפילין. לא להוריד. יעקב היה מוריד, עכשיו הוא לא מוריד. עכשיו אתה תלמד גם לא מוריד. השאיר תפילין עליך, איזה אור אתה מושך עליך, איזה אור, יא חביבי, מי ייתן חלקי עמכם. מה, אתה לא תפילין קורא חוק לישראל? מה, חוק לישראל? קורא. אבל אני רוצה גם פה... תגיד, שאלה, אם בן אדם כבר מקיים... אני אלך על איפה שאני רוצה, זה, מה הסיפור שלך? אם בן אדם כבר מקיים תורה מצוות הכל, עכשיו, להרים עיניים לשמיים, זה עדיין קצת קשה, אתה מבין את הכוונה? זה להגיד שהוא נקי, אני מרגיש, לא יודע. מה אמרת עכשיו? הוא מקיים תורה מצוות, עושה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עליו, משתדל כמה שיותר. לא, אז זה מה הבעיה שרים עיניים לשמיים, הוא סבבה. זה מרוב הגדולה של הקדוש ברוך הוא, ואתה יודע, היראה, הוא לא, הוא אומר, אני ארים עיניים לשמיים, אני... לא טוב. לא מי אני. זה אבא שלך, מה זה? תראה, יראה, סוג של יראה. זה אבא שלך. כן, אבל מאבא גם יראים. נכון, ולאבא אתה יכול לחבק את אבא, אתה יכול לנשק לאבא את היד. כן, אבל מה שאמרת זה להגיד לו, תשמע, אני ואתה בסדר. כאילו, אתה יודע, זה סוג של כזה... סוג של מה? התנצחות כזאת. התנצחות? כן, מול הקדוש ברוך הוא. חס ושלום. אני ואתה בסדר, כאילו, אני ואתה... זה סוג של אמת פנימית שיש בך. אם אתה יכול לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יודע שאני בסדר איתך. בן אדם לא יודע שהוא בסדר. אז אם אתה לא יודע, כנראה שאתה עדיין לא.
יכול להיות, כן. צריך לעבוד על זה. צריך להגיע למקום הזה שאתה יכול לבוא ולהגיד, אני יודע שאני בסדר עם השם. זה שלמות, מה שאתה אומר נכון? על שלמות. אני הייתי אומר... להגיד אני בסדר עם השם, משמע שאני שלם. לא, אני אגיד לך מה... יש דבר כזה בעולם? מה שאתה שלם בדרגה שלך. תקשיב. אין סוף לדרגה. נכון. נגיד אתה לומד שעה ביום, אתה תרצה ללמוד, אז אתה צריך ללמוד כל היום. לא. ואי אפשר, אין גבול, לקדוש ברוך הוא אין גבול. בוא תקשיב משהו, תקשיב. אתה יש לך גם כן, תן לך זה אחד. זה היכולת. תקשיב, מדברים איתך בעברית, לא ביפנית, אורן. תקשיב, אף אחד לא מבקש ממך שתהיה מה שאתה לא יכול להיות. הקדוש ברוך הוא רוצה ממך רק שתהיה אמיתי עם עצמך. אם אני עכשיו נמצא עדיין בחוסר שלמות, אוקיי? אתה יודע מה, בוא נספר לך עליי, עצמי. בדידיה בעובדה, למה? היה תקופה, גיל הצעירות שלי, גיל הטיפש 10 שלי, שלא הייתי שומר מצוות כמו שצריך. הייתי בכל מיני מקומות, כל מיני זה, אבל גם המקומות האלה שהייתי הכי ירודים שיכולים להיות, גם שם הייתי מרים עיניים לשמיים והייתי אומר, ריבונו של עולם, אני איתך כל הזמן, ועכשיו אני רק בתקופה כזאת, אבל יבוא יום אני עוד יחזור. יבוא יום אני יודע, לא היה לי מצב שהייתי מתעלם ממנו. לא היה מצב שהייתי כאילו רוצה לחיות כאילו הוא לא קיים, לחיות בהכחשה. בתוך העבירות הכי גדולות שיכולות להיות בעולם הייתי אומר להשם, ריבונו של עולם, אני עדיין איתך. אתה מבין? זה נקרא שאתה הולך עם השם כל הזמן, לא אכפת לי כרגע אם אתה לא שומר את הכל, לא מעניין אותי. אבל אם אתה יכול להרים עיניים לשם, ריבונו של עולם, אני עכשיו נמצא במצב שאני נמצא, אני עושה את המקסימום שאני יכול לעשות. אז אני בסדר איתך. תן לי עוד קצת, אתה תראה שאני בסוף אהיה עוד יותר טוב. ואני רק בדרך להגיע לשלמות. אבל אם אתה תהיה שלם באמת עם השם, זאת אומרת שאתה לא תתכחש, זאת אומרת שאתה תכיר את החסרונות שלך ותודה עליהם לבורא עולם, ותגיד ריבונו של עולם, אני יודע שיש לי חיסרון כזה וכזה, עובדים על זה. בטיפול. אני עובד על זה. אז נכון, אני עדיין לא השלמתי, עדיין לא תוקנתי, נכון ריבונו של עולם, אבל אני עובד על זה, אבל אני רוצה להיות מתוקן. גלוי וידוע לפניך ריבונו של עולם שאני רוצה לעשות באמת את רצונך. יש קצת קשיים בדרך, אבל זה מה שאני באמת רוצה לעשות. אני ליבי עם השם אש עד הסוף. זה נקרא שאני שלם עם השם, אפילו שאני לא בשלמות. הקדוש ברוך הוא מחפש. תהיה באמיתות. תהיה באמיתות, תהיה אמיתי. אל תחרט את עצמך. אל תחשוב שאתה... תדע את החסרונות שלך, תדע את המעלות שלך, ותתחיל ללכת שלב אחרי שלב, וצעד אחרי צעד, מהמקום האמיתי שאתה בו נמצא. הקדוש ברוך הוא לא במטרוניה עם בריאותיו. כל אחד כפי היכולות שלו, כפי הכלים שהוא קיבל. הייתי אומר ככה, אבל בגן עדן כתוב שהאדם וחווה היו עוברים ערומים ולא מתביישים. רק ברגע שחטאו, התחילו להתבייש. זאת אומרת, המושג הזה של להיות ערום, הוא בא מקטע שאתה מרגיש שאתה חטא, אתה מרגיש את הבושה. אם לא היה חטא, בכלל לא מושג לך של בושה. מה זה ערום? עכשיו אני שקוף עליך, אתה יודע הכל גלוי, אני לא יכול להסתיר עליך כלום. אני יכול להיות לפניך ערום. תסתכל עליי, כף רגע על ראש, משהו לא בסדר, תגיד לי, אני מרגיש שאני שלם. אבל אם אתה מתבייש, עשית חטא. כן, זה התבושה. אתה יודע למה הדבר דומה? לאלף אלפי הבדלות. אתה חייב למכולת כסף, ועד שאתה לא מסדיר את החוב, לא יכול להסתכל שם. אתה לא הולך, אתה לא עובר את הכביש. כן, אתה לא מדבר איתו. זה כאילו עד שאני לא מרגיש שאני שלם עם השם, אז אין לי פנים להסתכל עליו. זה אל תעשה עם השם. זה דו פרצופי. לא, אסור לעשות את זה עם השם. גם לא עם בשר ודם. גם אם זה בא למכולת, שאתה חייב לו כסף, תלך אליו. תגיד לו, תשמע, אנחנו לא ברחתי, אני פה. אתה מבין? אף פעם אל תחשוב שאם אני לא הושלמתי, אני לא יכול ליצור את הקשר הזה. הקשר חייב להיות כל הזמן, הוא תדירי. זה לא קשור אם אני השלמתי, אין איזה קשר. כן, תמיד תהיה עם השם עד הסוף. אתה מבין? גם כשאתה למעלה, תגיד לו, תסתכל עליו בעיניים ותגיד לו, אני יודע שאני חייב לך, אני לא בורח, אני פה, ואני עושה את כל מה שאני יכול לעשות כדי להחזיר לך את הכסף, ואני אחזיר לך עד השקל האחרון, אין לך מה לדאוג. לא ברחתי. זה גבר. עד שאומר ככה זה גבר. כן.
ככה צריך להיות עם משה. כן. והשני תאמין לי גם אם הוא לא יצליח, לא, השני כבר הוא אפילו יוותר. לא, גם יכול להיות שהוא לא יצליח, יכול להיות שגם באמת לא יצליח להחזיר לו את הכסף, זה לא קשור. כן, אני אומר, יש לי שאומר, אני מוכן להתמודד עם הבעיה, יש לי בעיה ואני אתמודד איתה. כן, זה עוצמה. מישהו אחר, מאשר אחד שקשר, נא להתגשר, השיחה לא פנויה, כתוב שם על הרום. כן. שם, זה מאוד אחר. הקולי כבר מלא. המסכן בעל המכולת, גם מפסיד קליינט, הוא קונה בינתיים אצל מישהו אחר, אתה מבין? וגם לא מקבל את הכסף. 2, כן. הלאה, נמשיך. אז אמרנו ככה, הוא משתעשע עם אותה נשמה למעלה בשמיים, יעשה לה מחכה לו. מה זה לה מחכה לו? למי שבאמת רוצה את השם, למי שמחכה לו. די ברתה שלימת העשייה בה, יעלמה, שאותה בת, של אותה נשמה, השלימה את המעשים שלה בעולם הזה. אוף אחי, אותו דבר כך, קודשה ברכו, השלים לה עשייה אחרה בעלמא דעתיה, הקדוש ברוך הוא מכין לה, כמו שהכינה פה, ככה השם יתברך מכינה למעלה בעולם העליון, דכתיב עין לא ראתה, אלוהים זולתך, יעשה לה מחכה לו. חוץ ממך בורא העולם, עין לא ראתה מה שמחכה לנשמות האלה של בני ישראל שעושים את רצונך יתברך. ואח הכתיב יעשה לה, על כן ההוא סבא השתתח, ועד כאן. ההוא סבא השתתח, בצל אצלותה, בכה כמלכת ימין ואמר. ככה מרוב שההתלהבות שלו, מרוב הגילויים האלה שגילה פה, התחיל לבכות ולהתפלל ובכה ואמר את מה שתכף נראה מה שהוא אמר. כמה זמן אנחנו כבר נמצאים? נעמוד פה. נעמוד פה. אתה התחלנו. נעמוד פה? אז זה בדיוק ככה. אוקיי, נתחיל ממרה חדשה פעם הבאה בעזרת השם, אבל פעם הבאה אנחנו נעשה פסח. לא להרוס את הסדר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נראה, תכבד את ה... נראה את הדף הזה של...